אוקיי, המטרה תהיה להתעסק בהבדל בין בעיות NP לבעיות P במדעי המחשב. אז התמונה הזו די מראה את זה יפה. יש לנו את בעיות ה-P, שהן מה שנקרא easy to solve, שהן גם easy to check וגם easy to solve. כלומר, אם יש לי בעיה ב-P, זה אומר שאני יכול לפתור אותה בזמן פולינומיאלי. זה עכשיו זמן שהוא סביר וקל לפתור, גם קל לוודא. תנו לי פתרון, אני יכול לוודא אותו בזמן פולינומיאלי. לעומתם, יש לנו את בעיות ה-NP, שהן בעיות שקל לוודא אותן, כלומר, יש להן verifier שיכול לרוץ בזמן פולינומיאלי. בכלל, אנחנו מדברים פה על זמן פולינומיאלי כדבר שקל לעשות, בזמן שהוא לא פולינומיאלי, למשל אקספוננציאלי, כדבר שקשה לעשות. זה קשה וקל אצלנו. זה לא תופס תמיד, אבל זה קו מחשבה שהולך יפה ב-P ו-NP problems. אז P problems הם לשון polynomial time, ו- NP זה האמת ראשי תיבות של non-deterministic polynomial time, כי מכונת טיורינג לא דטרמיניסטית. כלומר, אם אנחנו עושים פעולות לא דטרמיניסטיות, אז אנחנו יכולים לוודא את עצמנו בזמן פולינומיאלי. נגיע לזה. בכל אופן, P זה polynomial time, NP זה non-deterministic polynomial time. זה אומר שאין לנו איזה פולינום דטרמיניסטי ב-NP, שרץ בזמן פולינומיאלי, שפותר בוודאות את בעיות ה-NP. עכשיו, שימו לב ש-NP מכיל בתוכו את P לפחות. זאת אומרת שיש בעיות NP שהן גם P. כל בעיות ה-P הם סוג של NP שהוא פשוט קל יותר במרכאות, שאפשר לפתור אותו בזמן פולינומיאלי. בעיות ה-NP מוגדרות שוב כ-יש לי verifier, תנו לי פתרון, אני אוכל לוודא את בעיית ה-NP, אם יש לי בעיה שהיא NP שהיא לא ב-P, אני אוכל לוודא את בעיית ה-NP בזמן פולינומיאלי, אבל אני לא אוכל לפתור את בעיית ה-NP שהיא לא ב-P בזמן פולינומיאלי. עכשיו שוב, יש בעיות NP שהן גם ב-P, אז אפשר לפתור אותם בזמן פולינומיאלי. אז אם אתם הבנתם את ההגדרות, אז NP זה משהו שאני יכול לוודא בזמן פולינומיאלי, תנו לי פתרון, אני אוכל לוודא שהוא נכון בזמן פולינומיאלי על בעיה שלי. בעיות P, אני לא רק יכול לוודא אותם בזמן פולינומיאלי, בעיות P אני גם יכול לפתור בזמן פולינומיאלי. עכשיו, יש בעיות NP שהן גם ב-P, ולכן אפשר גם לפתור אותם בזמן פולינומיאלי, אבל יש בעיות NP שהן לא ב-P, כנראה, ואני אומר כנראה, כי אתם תכף תראו, לא יודעים היום אם אפשר לפתור אותם בזמן פולינומיאלי, אלה נקראות בעיות NP complete, כלומר שכיום לפחות לא ידוע שום אלגוריתם שפותר אותם בזמן פולינומיאלי. בעיות NP hard הן בעיות שהן לפחות קשות כמו בעיות NP, אם לא יותר קשות, ולא כולן נמצאות תחת המטריה של NP problems. יפה, אז העניין עם non-deterministic הוא שאם תיקחו מכונת טיורינג לא דטרמיניסטית, כלומר אם תעשו עכשיו ניחושים, אז יכול להיות שתוכל לפתור את זה בזמן פולינומיאלי, אבל אף אחד לא מבטיח לנו שנגיע לפתרון. זאת אומרת, תזרקו איזה פתרונות, אני יכול לוודא את זה בזמן פולינומיאלי, ולכן NP זה ראשי תיבות של non-deterministic polynomial time, שמכונת טיורינג לא דטרמיניסטית יוכל לפתור אותם בזמן פולינומיאלי. עכשיו, לא יודעים היום אם NP שווה ל-P, כלומר, אם אותם בעיות שהם NP complete, שלא ידוע להם אלגוריתם כיום שפותר אותם בזמן פולינומיאלי, אבל אפשר לוודא פתרון בזמן פולינומיאלי, לא ידוע אם אי פעם ימצאו איזשהו אלגוריתם שרץ בזמן פולינומיאלי שפותר אותן. לכן הן נקראות NP complete. טוב, אני מקווה שהכמה מילים האלה נתנו הבנה על הרעיון של P versus non-P problems. תודה רבה לכם. יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב, וזה הכל.